I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States. The office of President of the United States. Congratulations, Mr. President. Yeah! עוד גבר לבן מטריד בעמדת מפתח, אם לא העמדה הכי חשובה בכל העולם? מטריד אותי באופן אישי עוד לפני הזהות הלהט"בית שלי, הלסבית, אלא קודם כל הזהות הפמיניסטית שלי. מבחינת להט"ב, הגישה הכללית של טראמפ ובכלל של הימין, לא המשיחי והנוצרי, אבל הימין בכלל בארצות הברית, היא גישה של פחות מעורבות, וככל שתהיה פחות מעורבות של הממשל, כך לדעתי גם ללהט"ב יהיה יותר טוב. אני כבר מתחילה לראות מהיום שטראמפ החליט שהוא מתמודד לנשיאות איזושהי הידרדרות מסוימת במצב של הקהילה הגאה, בייחוד בפשעי השנאה והאלימות והתקיפות שמופנים כלפי הקהילה הגאה בארצות הברית, בין אם זה בבתי הספר או בכלל במרחב הציבורי. יש המון געגוע ונוסטלגיה לכהונה של אובמה בקרב הקהילה הגאה, אבל אני חושבת שזאת נוסטלגיה שהיא מוטעת, זה איזשהו געגוע שהוא לחלוטין מוטעה, כי נכון שמצד אחד השגנו צעדים שהם משמעותיים אולי בעיני חלק מהקהילה, למשל נישואים גאים, אבל מצד שני כן ניתן לראות שהמספר הרציחות של נשים טרנסיות לא לבנות בארצות הברית עלה באופן ממש משמעותי בכהונה של אובמה. אני חושב שאובמה דאג למגזר מאוד מסוים בקרב הקהילה, שזה אותם האנשים שאנחנו אוהבים במרכאות להכפיש, אותם הפריבילגים, אותם האנשים שיכולים לתמוך בו כלכלית ואלקטורלית, וזה האנשים שהוא תמך בהם. כלומר, להגיד אובמה היה טוב ללהט"בים, כן, במשמרת שלו קרו דברים טובים ללהט"בים, אבל גם הרצח באורלנדו קרה במשמרת שלו, והוא לגמרי בעיניים שלי תגובת נגד לאיזשהו מהלך מתקדם ופרו להט"ב שהיה באמריקה. נרצחו שם 49 איש על עצם היותם להט"בים. זה פשע שנאה מהגדולים בעולם כלפי הקהילה שלנו, וזה קרה במשמרת שלו. אז זה הופך אותו לפחות פרו להט"ב, לא, אבל הרבה דברים קורים ברחוב עצמו ולא בבית הלבן. אני חושב שיש כאן בעיה מאוד מאוד קשה עם פנס, סגן נשיא ארצות הברית, וגם עם כמה השרים, המזכירים שהוא מינה בתפקידים השונים. חלק מהם הם אנשים חשוכים לחלוטין, כלומר אין בזה שום ספק. מצד שני אין שום ספק שהוא מינה אותם בגלל צרכים פוליטיים. כולנו בפוליטיקה צריכים להתחשב גם בגופים האחרים שתומכו בנו, ולכן הוא מינה אותם. אני חושב שמי שיתווה את המדינות בסופו של דבר זה יהיה הנשיא, במקרה הזה טראמפ. בכל זאת, טראמפ הוא הנשיא הרפובליקני הראשון שהסתלם עם דגל הגאווה, גם אם זה לצורכי קמפיין, הוא עדיין עשה זה, ותמונה שלו מתנוססת ברשת עם דגל הגאווה, אז אני מאמינה שאולי הוא יהיה פחות לטופו ממה שנדמה לנו. אבל זה לא מקטין את המאבק, זה רק אומר שצריך להיות יותר יצירתיות באופן שבו נשיג את השוויון שאנחנו מחפשות.